שלום מאזינים יקרים וברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט ריבוי עצמי. ובפרק הזה אנחנו הולכים ללמוד כלי טיפולי. האמת שזה כלי שאני מלמד אותו בהכשרת המטפלים ברפואת על. כלי אחד שהוא מאוד מאוד עוצמתי ומשמעותי ופשוט נותן לנו פרספקטיבה שיכולה לעזור לנו לייצר הרבה יותר... רווחה נפשית ושקט פנימי לפתור מאבקים פנימיים וגם לקבל החלטות טובות ונכונות יותר בצורה שמדויקת לנו. הכלי הזה נקרא uh, שיחה עם חלקים בעצם, חלקים פנימיים, והאמת שה... <artistÜNDNIS> הסיבה שרציתי להקליד את הפרק הזה ולהביא לכאן את רויטל שטייאת, זה כי רויטל בעצמה היא, היא אישה שאני מאוד מאוד אוהב, והיא גם קולגה וגם חברה טובה, והרבה פעמים שאני נתקל באיזשהו צומת, איזשהו מאבק פנימי שאני צריך לפתור, שאני צריך לקבל עזרה, אז רויטל היא הכתובת שלי. אז הפעם במקום להגיע אליה, הבאתי אותה אליי לכאן לפודקאסט, והיא עזרה לי להתמודד עם איזשהו כפתור לי שקשור ל... מספיק טוב שלי, והייתה שיחה מרתקת, וגם עברתי תהליך, עברתי סשן, ואני בטוח שאם גם ששומעים, אתם תשמעו את הדבר הזה, תשמעו את פה את התהליך שעברנו, גם אתם תוכלו ללמוד מהתהליך הזה ולעבור את התהליך הזה ביחד איתי עם רויטל, עם המילים שלה, עם הגישה הזאת, שבאמת היא באמת מאפשרת רווחה נפשית מאוד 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 גדולה. אז... Uh, מי שכאן בפעם הראשונה אז ברוכים הבאים לפודקאסט ריפוי עצמי ובפודקאסט הזה אנחנו עושים שיחות uh, לרווחה נפשית ולרווחה גופנית. Uh, אני דן לוסטיג, uh, אני מלמד uh, uh, ריפוי עצמי. באמצעות שיטה שנקראת רפואת על, שבעצם מאפשרת ריפוי ממוקד. אני מחשב מטפלים, אני מעביר תהליכים לריפוי עצמי, ואני בעצמי ריפדתי את עצמי ממחלה אוטואימונית, ומאז יצאתי למחקר שבו הלכתי לגלות איזה דברים יכולים באמת לאפשר ריפוי עצמי. מה ההבדל בין האנשים שמצליחים לרפא את עצמם לאלה שפחות מצליחים לרפא את עצמם? במטרה אחת ברורה, להנגיש ריפוי עצמי לכל בן אדם בישראל. וזה למה אני עושה את הפודקאסט הזה, וזה למה אני מנגיש את הידע הזה. אז אם אהבתם את הפרק הזה, שתפו אותו עם אנשים שאתם חושבים שזה, שצריכים לשמוע את הדבר הזה. אם אתם ביוטיוב, אז תגיבו מתחת, כדי שהאלגוריתם יראה שאתם מגיבים, ואז ישלח את הסרטון הזה לעוד אנשים, ויעזור לעוד אנשים לרפא את עצמם, כי בסופו של דבר, איזה כיף יהיה פה שכולנו, חברה פה בישראל, תהיה חברה של אנשים ש... ילדים לרפא את עצמם, איזה דבר מדהים, איזה, איזה כיף יהיה לילדים שלנו לחיות ולגדול כאן. אז, אז אנחנו יוצאים לדרך, השיחה שלי עם רויטל. דרך אגב, בסוף הפרק רויטל נותנת שני כלים פרקטיים, מלא כלים בכל הפרק, ובסוף הפרק יש ממש, היא יורדת שני כלים פרקטיים, שבאמת באמת אפשר לקחת וכבר עכשיו ליישם, כדי לייצר יותר רווחה נפשית וגופנית בחיים של כולנו. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ שממנו אתם צופים בי, אז תעשו סאבסקרייב או פולו. ואם יש לכם דברים שאתם רוצים, רעיונות או שיתופים או שאלות, אני אזמין אתכם לפנות אליי דרך ערוץ האינסטגרם שלי, שם אני, שם אני גם עונה ואני גם, גם זמין. בדרך כלל ימי שישי אני עושה שם סשן שאלות ותשובות, אז בסטורי. אז אם יש לכם שאלה, אז אתם יכולים לשאול בסטורי, ואז אני עונה וכולם יכולים להרוויח מהתשובה שלכם. טוב, מעולה, אז יאללה. בלי יותר מדי דיבורים, נצא לדרך ונקשיב לפרק המרתק והמדהים הזה, שאני יצאתי ממנו עם הרבה יותר רווחה נפשית וגופנית, ומקווה שגם אתם. רויטל שטיית, בואי. בואי תספרי שנייה אחת, מה, אני יודע שאת מטפלת בכל מיני גישות ובכל מיני שיטות, אבל אחד מהתחומים המרכזיים שאת מתעסקת בהם נקרא voice dialogue, נכון. שבעצם מדבר על שיח עם חלקים. רוצה לספר טיפה רגע, טיפה על הדבר הזה, על העולם הזה, מה נכון. זה אומר, איך זה קשור לריפוי ואיך אנחנו יכולים להשתמש בזה כדי לרפא את הגוף ואת הנפש שלנו. אז אני אשמח, אני רוצה שתדעו שברקע הוא מחוץ לפריים, כן. אבל שוכב איתנו וישן בייבי קטן. נהר וזה אור. וזה ממש, אז יש פה תוספת, תוספת <laughs> מתוקה של נהר אור. נכון. איזה דרך נפלאה לדבר נכון. על העולם פנימי, כי יש משהו בזה שמיד ככה מכניס לי איזה תדר אחר. נכון. אז, אז מה זה voice dialogue? <אח> מבין כל השיטות שלמדתי, ולמדתי המון המון שיטות של איך, הם, איך לעבוד ואיך לדייק את הפער בין המצוי והרצוי. כן. לא חשוב באיזה תחום. וכל פעם ראיתי איך אנחנו חוזרים לאותם דברים בדיוק. וסקרן <אח> אותי האותם דברים בדיוק. ואז גיליתי שיטה שעובדת, בצורה אחרת לגמרי. עכשיו, ווייס דיאלוג בעצם נוצר על ידי שני פסיכולוגים יונגיאנים, שמתוך מערכת היחסים ביניהם, דוקטור הל וסידרה סטון יצרו מערכת יחסים בין כל מיני חלקים. הוא אמר לה משהו והיא נעלבה. היא ענתה לו והוא נהיה תקיף. הוא החזיר לה והיא... משהו בתוך הדינמיקה הזאת, הבהיר עליהם שזה לא שיח ביני לבינך, אלא בין כל מיני חלקים שבי לבין כל מיני חלקים שלך, והדינמיקה הזאת מייצרת בעצם משהו, אה, ריקוד. כן. עכשיו, את הריקוד החיצוני אנחנו מכירים מתוך האינטראקציות עם אנשים אחרים. הרי יש אנשים סביבנו שתמיד... ילחצו בנו את אותם הכפתורים. אנשים שתמיד יגרמו לנו תגובות דומות. Mm -hmm. אז כלפי חוץ זה נורא מעניין לראות איך יש לנו מערכות הפעלה מוכרות. כשאני אה, מגיעה לפה, אז אני יושבת בתור אה, רויטל ש... המורה. או המנטורית, אבל רגע לפני היינו במטבח, וכל הצד האימהי שבי יצא. כן. ורגע לפני, כשחיפשתי את הבית, קצת הלכתי לאיבוד, אז היה איזה מין uh, ילדה קטנה של, אוי, אולי הלכתי לאיבוד. Uh -huh. זאת אומרת, אנחנו, אנחנו ב לאורך ה היום uh, מונעים על ידי כל מיני דברים, בין אם זה מחשבות, רגשות, תגובות, אמונות, שבראי של voice dialogue כל החגיגה הזאת, זה דמויות פנימיות. זאת אומרת, הל וסידרה סטון לקחו את כל החגיגה הזאת שקורית והפכו את זה לחלקים, לדמויות פנימיות. עכשיו, מי שראה את הסרט של דיסני, הקולות שבראש, הכול בראש, אינסייד בראש, אאוט, okay. מתאר סיפור של ילדה קטנה, ובעצם רואים את סיפורה דרך... קונסולה שיושבת לה במוח, <laughs> שמופעלת על ידי כל מיני דמויות. יש את ג'וי, שרוצה לראות את הכל בעיניים ורודות, ושהכול יהיה שמח, והכול יהיה מרגש ומלהיב, ויש את הדמות הנגדית, עצב. את עצב, שכל דבר שהיא נוגעת, היא הופכת לכחול, ועם נגיעה של עצב, ויש את גועל, ויש את קנאה, ויש כמובן התכס. את כעס. וכל, ופחד, וכל אלה, זה, זה דרך מאוד ויזואלית לתאר בעצם... את מה שקורה לנו בפנים. שקורה לנו בפנים. עולם פנימי שנדמה לנו שאני, רויטל, ישות אחת שמתנהלת בכל מיני דרכים בעולם, הדרך שבה אני רואה אותנו, זה בכל רגע נתון של זמן, בכל מפגש עם בן אדם או סיטואציה, משהו אחר בי יוצא לחזית. Mm -hmm. הדברים שאני מכירה, דברים שאני אומרת, ככה אני, אלה הדמויות המוכרות. הדברים שאני פחות מכירה, הם ככה, אני בחיים לא אהיה כזאת, כן. לי זה לא יקרה. لا, למה הוא כזה וכזה? ממש. למה הוא כל כך קנאי? ממש, <laughs> או לחילופין, הלוואי שהייתי יכולה להיות כזאת, כן. משני הקצוות. כן. כל הדברים האלה הם פשוט דמויות בי, שהן מודחקות, הן פחות... עדיין מאוד פעילות, כי כדי לא להיות שקרנית, לא להיות מניפולטיבית, לא להיות כמוהו או כמוהם, אני מייצרת מנגנונים, אבל אני כל הזמן מתנהגת עם מישהו בחזית, עם מיקרופון שאומר, ככה הולכים עכשיו להתנהל בעולם. Uh -huh. עכשיו, זה אומר שהדבר הזה, עכשיו, תוך, תוך כדי שאתם מקשיבים... זאת אומרת שגם כשאני רואה לפעמים... כל מיני אנשים וכל מיני דמויות בחוץ, אז אני אומר למה הם כאלה, למה? אני שופט את הדברים האלה, ובעצם מה שאת אומרת שהחלקים האלה גם קיימים בתוכי. אז הנחת היסוד של voice dialogue זה שיש בנו הכל. זה ההשתלשלות <עלה> היונגיאנית בעצם. ממש. שקרל יונג היה ממשיך דרכו של פרויד, והוא פיתח את כל התורה הזאת של חלקים, של, הוא קרא לזה ארכיטיפים. בדיוק. והוא אמר שהנפש שלנו, התתמודה שלנו מכיל את, את הכל, מכיל את, את, את כולם. למה זה מרגש? כי זה אומר שבעצם החיים האלה זה בסך הכל תהליך של התגלות תמידית. עכשיו, mm -hmm. איך אנחנו מגלים עוד ועוד חלקים שבאנו? הרי יש לנו את המנעד הקבוע. המנעד הקבוע, אלה החלקים שבאנו, שמילדות למדנו שזה עובד. יש לי כל כן. מיני אסטרטגיות שעוזרות לי להרגיש אהובה, להרגיש מוערכת, להרגיש mm -hmm. ראויה, להרגיש שיש לי מקום בעולם. האסטרטגיות האלה יכולות להיות אה, נחמדות, יכולות להיות ריצוי, יכולות להיות... אסרטיביות, יכולות להיות... מצליחנות. מצליחנות, פרפקציוניזם, איזה ותרנות. הכל, האופן שבו הדפוסים, ההרגלים שלכם היום בעולם, כדי לייצר אהבה, כדי לייצר הערכה, כדי לייצר את המקום, אלה אסטרטגיות, בשפה שלי, דמויות פנימיות. שבעצם בתור ילדים היינו צריכים להתאים את עצמנו לסביבה כדי, כדי לקבל יחס ואהבה מההורים שלנו, ממש. כי בעצם ההישרדות שלנו הייתה תלויה בזה. אז היו חלקים בנו שקודמו, זאת אומרת שתוגמלו, ואת החלקים האלה למדנו לשים בפרונט ולהפוך אותם דיוק. למקום מרכזי יותר באישיות שלנו. נכון. אבל הדבר הזה, גם יש לו מחיר, כי בסופו של דבר... אני חושב שאחת מהבעיות שאנחנו חווים אה, בחיים הבוגרים שלנו, בני אדם, רוב בני אדם בעולם, זה המון מקום של מאבק פנימי. כן. עכשיו, מה זה מאבק פנימי? איך זה מדבר? איך, איך זה קשור לחלקים? אז המאבק פנימי, אם אני, אם אני חוזרת לרעיון שיש בנו הכל, זה אומר שאני יכולה לזהות דברים שיש בי רק מתוך השתקפויות. כן. עכשיו, מאיפה ההשתקפויות? מאנשים סביבי. שמשקפים כל מיני דברים בי, שאני לא אוכל לראות בעצמי, כי אלה חלקים שבי שמודחקים. זה יכול לבוא מתוך משבר, בין אם mm. זה משבר כספי, משבר במערכות יחסים, או כמו שאתה מלמד, משבר בבריאות. כן. אבל כל המצבים האלה מחייבים אותי להרחיב את המנעד של הקולות שבראש שלי, להרחיב את המנעד של הדברים שאני יכולה לשמוע לגבי עצמי. והרבה פעמים זה יוצר המון קושי, והמאבק, לצורך העניינים, אתם מדמיינים אה, אה, משיכת חבל. יש לי סוגיה מסוימת, ואולי תכף אנחנו נדבר על איזושהי סוגיה. יש לי בעיה שאני עומדת מולה, יש לי אישו שאני לא יודעת איך לפתור. אני רוצה לרפא משהו, אני רוצה לצאת עם קורס חדש, אני רוצה לייצר שינוי, אני רוצה לשדרג מערכת יחסים, או למגנט מערכת יחסים, או להיפרד, משהו שמצריך אה, יציאה מאזור נוחות. ואז יש כל אחד שאומר, לכי על זה. את יכולה. זה כדאי, הגיע הזמן, זה יצליח, ברור שזה יסתדר. ויש קול אחר, הקול שאנחנו בדרך כלל רגילים לשמוע, שקרני, כי אנחנו להקשיב, <laughs> ו, ובדרך כלל גם להריץ ממש, שאומר, <laughs> נו באמת, זה הרי לא יצליח, זה ייגמר באכזבה, זה ייכשל, ברור שזה ייכשל, בשביל מה להתאמץ בכלל? אנחנו יודעים מה יהיה. לא כדאי לך. לא כדאי. למה יש לך עכשיו את, את, ה, את המוכר וה, והגרוע? למה לשנות? כן. למה אתה צריך להכיל לעצמך לתוך המסף הזה? כן, ניסית אנחנו יודעים שזה לא יצליח. כן. עכשיו, שני קולות, עוד שתי דמויות פנימיות, אחת אנחנו רגילים להגיד, כן, אבל זאת האמת, ככה זה, אני הוכחתי לעצמי מאה פעמים שאני אכשל. כן. הקול השני, איקולי חשוב, אותו מקום, אבל לזה אנחנו אומרים, לא, זה דמיוני, זה לה לה לנד, כן. זה מסוכן וחדש. להאמין. ומה יקרה אם באמת אני אאמין שזה יקרה? מה יקרה אם אני באמת אאמין שזה יצליח? Mm -hmm. וההרגל שלנו, בדרך כלל, מתוך השניים האלה, וזה בעצם המאבק. כי משהו בנו רוצה שינוי. משהו בנו רוצה את האיזון החדש, את השיפור. יש בנו חלק ש, שכל הזמן שואף לשינוי, כל הזמן שואף להתפתח, להגיע למחוזות חדשים, למקומות חדשים, לחקור והוא מיתבים. סקרן. למקומות מיטביים, כן. ויש כאן חלק שמאוד מאוד רוצה להשאיר אותנו במקום, כי הוא רוצה לשמור עלינו בטוחים. נכון, יש, יש חבורה. כן, חבורה כזאת. עכשיו, החבורה הזאת, ואני אתן להם שמות קצת כדי שזה יתחיל להיות יותר מוחשי, ותוך כדי השיחה בינינו, אני בטוחה שחלקם כבר ככה הם מתנגנים פה ברקע. והכי קל לזהות את הקולות שבראש, לעצור לרגע ולשים לב מה תוך כדי שהעידן ואני מדברים, מה עולה, עולה בראש. כן. זה יכול להיות על השיחה, כן אני מבין, לא מבינה, מה הם לובשים, מעניין מה קורה שם, איזה setting, כן. מה... כל השיח הזה, מה אני צריכה לעשות, אני ממהרת, מעביר <אז> <אני> צריכה... כמו פודקאסט שלידו יש תינוק. ממש. אז זה <אז> חוסר <אז> אחריות הזה. או, <אז>, אז זה למשל נפלא, <אז> כי זה דמותו של השופט. כן. והשופט מסתכל בחוץ ורואה מה לא בסדר, איך אחרים מתנהגים, איך הם עושים, ואני בחיים לא הייתי עושה ככה, איזה חוסר אחריות. או שהוא שופט את עצמו. זה המבקר מוטלתי, הפנימי. המבקר הפנימי. המבקר פנימי שעסוק רוב היום בלבקר. ואנחנו חיים בחברה שהמבקר הפנימי, יש לו באמת תפקיד מפתח בחיים שלנו. אני עבדתי עם בטח אלפים, ועוד לא פגשתי בן אדם שאין לו מבקר פנימי מושחז, והמבקר עסוק לפעמים מהבוקר, אני אומרת לפעמים אנחנו קמים, פותחים את העיניים, והמבקר אומר, למה לא הספקת לעשות את זה אתמול? מה <מת> יהיה? <laughs> uh, את, את לא עובדת מהר מספיק, למה לא עשית ככה? Uh, איך, איך אמרת ככה אתמול, מה יהיה היום? Uh, זה לא בסדר, תמיד את לא בסדר. איך את, וואי, ואיזה גשמי ברכה ברגע. Uh, זה יכול להיות הלוחץ, הלוחץ שאומר, אין זמן ולא נספיק. ואולי נצליח להכניס עוד דבר אחד על היום, אבל זה לחוץ, ואיזה יום לחוץ, ואיך לא הספקתי אתמול, ומה יש לי להספיק היום, ועם הרשימות. אז יש בינינו מלא מלא חלקים שלכל אחד מהם יש, יש אולי רצונות, אולי <מח> uh, כוונות uh, לפעמים מנוגדות לזה שלידו, ואנחנו חווים את כל ה... את כל ה... מנעד. מנעד זה. ביניהם, או את כל ה... Uh, נגיד, שיח ביניהם, או מערכת היחסים ביניהם בתוכנו. לתוך הנפש שלנו, בגוף שלנו לפעמים. ואז מה אנחנו יכולים לעשות? אז שאלת אותי על ריפוי, סליחה. כן. אני כל כך אוהבת לדבר עליהם, שאני לא זה המאסטר טיצ'ר שלי. יום אחד הייתי אצלך בסשן, ואמרת לי, ממש עשית לי את ההבדל בין החלק בי שהוא טיצ'ר, המורה. נכון. לחלק שהוא המאסטר טיצ'ר. נכון. וחייב להגיד לך על זה תודה עד היום. וואו, כן, אני שמחה. ממש עזרתי לזקק את האיכות שבה אני מלמד. צריכתי דרך. להביא הרבה יותר מעצמי מאז, מאז אותו סשן. נחזור לזה. אז, <laughs> אז <laughs> מה זה אומר בעצם? אז, איך אז... אתה מגדיר ריפוי, דרך אגב? רציתי לשמוע, איך, מה זאת הגדרה? של ריפוי. האמת שאני חושב שריפוי זה משהו שהוא חווים אותו כחוויה מאוד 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 אישית. אני בשבילי, ברמה המקצועית שמישהו מגיע אליי, בשבילי ריפוי זה מקום של מחזיר את הגוף לסנכרון ולהרמוניה. ואת הנפש למקום של הרמוניה. כי אני מאמין שבתוך הנפש, גם לנפש שלנו וגם לגוף שלנו, יש כל הזמן נטייה לחזור לבלנס. יש כוח שכל הזמן רוצה להחזיר אותנו לאיזון. ולפעמים צריך רגע אחד לפתור כמה דברים, או להתבונן בכמה דברים, או לשחרר כמה דברים קטנים, כדי שהנפש פשוט תחזור לאיזון, וזה הדבר טבעי שקורה. אז זה מה שאנחנו עושים. בדרך כלל, בגדול, זה, עם, זה מאוד כללי כן, להסביר כן. מה זה כן. ריפוי, אבל מתי שה, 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 שהגוף נמצא, ושהנפש נמצאת במקום של, של שקט, אז מנגנוני הריפוי יכולים לעבוד ויכולים לפעול. מקסים. בגדול. אז אם אני לוקחת את זה לעולמות של הדיאלוג הפנימי, אנחנו בדרך כלל נמצאים בחוסר איזון. כן. מעצם התיאור שתיארתי לכם, איך, הפ... איך הקולות האלה פועלים, כן. מתוך ההבנה שרוב היום אנחנו הולכים עם מחשבות ממוחזרות. כי יש, יש כל מיני קולות שבעצם התגברו על קולות אחרים. בדיוק. או... תפסו זה... מקום יותר גדול מהמקום הטבעי שלהם. עכשיו, המקום הטבעי שלהם, בשנים הקדומות שלנו, בשנים הפורמטיביות, בילדות. היה... בילדות. היה מקום הישרדותי. זאת אומרת, המבקר הפנימי הזה נועד כדי לשמור עליי מפני מישהו בסביבה שלי, בין אם זה אחד ההורים, אחד האחים, מורה, מישהו בסביבה הקרובה, שאמר, מה זה הציור הזה? מה... זה קשקוש. למה את יוצאת מהקווים? למה לא צבאת את זה בצבעים האלה? למה שחור, הכאב שזה מייצר בשנים האלה, מחייב שאני אייצר לעצמי איזשהו קול פנימי שאומר, בדקת, יצאת מהקווים? למה את יוצאת מהקווים? למה זה לא מושלם? למה את לא מסתכלת עוד פעם? סיפקת את מה שציפו ממך? ממש. ואלה... אתה אומר על הציפיות? עשית שיעורי בית? עשית אותם טוב, עשית אותם טוב. אתה תקבל 100, <laughs> וכל הקולות האלה הם במקור קולות שנועדו להגן עלינו. <laughs> זה, זה ממש כל הדמויות האלה שמייצרות המון כאב, היום במקור שלהם נועדו כדי לייצר לנו רווחה, מקום לנשום, <laughs> תחושת שייכות, כמו שאמרתי, אהבה, אבל... מכיוון שאנחנו נשארים מקובעים בדמויות, והדמויות האלה תופסות יותר ויותר מקום, ואנחנו לא מייצרים את הבלנס עם קולות שעפים עלינו, שמחמיאים לנו ומפרגנים ותומכים ואוהבים ו... ו... אומרים לנו כמה אנחנו נפלאים. ואיזה מדהימים אנחנו, ואיזה, ואיזה מדהימים וכל ש... הכבוד. וכמה קסמים הם החיים, וכמה כל רגע הוא משמעותי ונדיר, ושלא יחזור כמוהו, ולדעת להיות בהודיה על מה שיש לנו, ולא במלחמה ש... עם, עם מה שיש לנו. עכשיו, מי פה הולך עם קולות כאלה מתנגנים לו בראש כל היום? אני רוצה להכיר. אני חייב לשתף איתך משהו. קדימה. ובואי תעזרי לי עם הדבר הזה, בסדר? אני כבר... מיטל ואני, ואני גם מעביר תהליכים של, מעביר בהם תהליכים משנה חיים כבר אה, בקבוצות, כבר שבע שנים. עברו אצלי כבר אלפי אנשים, מעל 60 מחזורים של קורסים, של תהליכים קבוצתיים שהעברתי. ועכשיו אני אה, כזה בסוף סיום של קורס. ו, ולקורס, יש קורס לתהליך השלם לרפואי עצמי של רפואת טל. ויש שם אנשים... שעברו שם תהליכים של ריפוי פנומנליים. מדהים. זאת אומרת, מי שהיא ריפה את עצמה מיקוליטיס כרוני ברמה שהיא אה, אה, חמש שנים, כאילו, רצה עשרים, שלושים פעם לשירותים ביום, יציאות או. ממש בעייתיות, פעם ראשונה מזה חמש שנים, שכבר כמה שבועות שהיא שהיציאות שלה רגילות לגמרי, שהבטן שלה... מתפקדת כמו שצריך לראשונה בעקבות התהליך, מישהי שהריפה את עצמו מפיברומיאלגיה, פיברומיאלגיה, סימפטומים של כאבים כרוניים שהיא סבלה מהם במשך 17 שנים, שפתאום השתנו בעקבות התהליך שהיא עשתה, וצוות של מטפלים שהם עכשיו סיימו את ההכשרה שלהם, שעשו עבודה פנומנלית והגיעו לתוצאות מדהימות, באמת, ואני, יודעת, אני רואה את הדברים האלה וזה עושה לי טוב, זה כיף לי לראות את הדבר הזה. אבל אז מישהו בקבוצה, ממש כזה לקראת הסיום, ממש עוד מעט זה הולך להיות המפגש סיום שלהם, אבל מישהו בקבוצה כזה משתף, הוא כותב, אה, התהליך הזה, הדמיון המודרך הזה לא, לא עבד לי, לא הצליח לי. ואני פתאום מרגיש בפטן שלי כאילו איזה לחץ כזה, מתח כזה, ואת יודעת, יש בי, מכיר טוב את החלק הזה, שהלא מספיק טוב שלי, זה חלק שניהל אותי שנים, ואת יודעת, אני, אני רוצה להגיד ש... מאוד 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 ריפאתי אותו, ועשיתי באמת תהליך, הערכה העצמית שלי ואיך שאני תופס את עצמי ורואה את עצמי, זה כל כך הרבה יותר טוב מאיך שהייתי לפני שנתיים ולפני שבע שנים, ובטח שלפני עשר שנים. הם, באמת, אני בן אדם אחר לגמרי. Okay. אבל עדיין, זה כל כך מפעיל אותי. נכון. אם יש מתוך קורס של, לא יודע, עשרות אנשים, בן אדם אחד שהוא קצת לא מרוצה, אני, במקום לראות כל הטוב שקורה לכולם, אני אתמקד בשפיץ הקטנצ'י כזה, שבאדם אחד שהוא, יכול להיות שהוא אפילו מרוצה, יכול להיות שהוא באמת מרוצה, אבל משהו קטן בתהליך לא לגמרי עבד לו, או שהוא לא יצטרך להגיע לתהליך ריפוי שלו עד הסוף, יש לו עוד עבודה לעשות שזה, דרך אגב, משהו טבעי, אני גם אומר את זה תמיד, אבל זה פשוט כל כך כל כך מפעיל אותי <ד> רגשית. <ד> <ד> מצד אחד זה מוטיבציה בחיים שלי, כי מצד אחד... אני מכיר את הכאב הזה, אז אני דואג שהתהליכים שלי באמת יהיו הכי טובים שאני יכול, ולהביא את עצמי בצורה הכי טובה, ולתת להם את התמיכה הכי טובה שאני יכול, ולפעמים זה אפילו בא באוכריי שאני נותן יותר מדי, נותן כאילו אופר נתינה, ואז גם לא תמיד מעריכים את זה, זה עוד יותר זה בא באוכריי, אבל, אבל, אני רוצה את העזרה שלך. אני רוצה לעזרה שלך להיות יותר שלם במקום הזה, שלא כל דבר כזה יסיט אותי ימינה ושמאלה. ואני יודע איך זה מרגיש לסיים קורס במקום שלם, אבל לא יודע, במחזור הזה, בפעם הזאת, לא יודע, משהו שם מאוד מאוד מפעיל אותי. אולי זה היה רק כדי שאני אבוא לפה. כן. ואני חושבת שהדבר הזה שאתה מתאר, מוכר לכולנו. כן. אתה מתאר את זה. ואני מרגישה את הקיבוץ בבטן, אני מכירה כן. את ההפעלה הזאת. כן. ואתה תיארת את זה מקסים, כי אם אמרנו שהאסטרטגיות האלה, המנגנונים האלה הם קדומים, ונועדו להגן עלינו... כל, כל כך, כל כך חשוב לי ש... שהתלמידים שלי, והלקוחות שלי והעוקבים שלי, שיהיו מרוצים. עם מרוצים, ממש. ואני עובד כל כך הרבה בשביל זה. אני נהנה מזה רוב הזמן, כמעט כל הזמן אני נהנה מזה. באמת, אני מאוד מאוד נהנה מהעשייה שלי ומהפודקאסט הזה וכל הדברים האלה. אבל יש נקודות שבהן זה באמת בא באוכריי. ממש. והנקודה הזאת, זה בדיוק המקום שאנחנו יוצאים מאיזון. Mm -hmm. זה המקום שדמות אחת, שאוהבת ללמד, שאוהבת לתת, שאוהבת את, את המרחב הזה של הריפוי-על, מפנה את מקומה. לטובת דמות מרצה, <אח> למשל. כן. וכשהדמות המרצה מגיעה לחזית ואומרת, הוא לא מרוצה, צריך לעשות משהו. כן. מה... האנרציה, וכל אחד מאיתנו יש לו הרגלים אחרים, אבל כשהמרצה שלי מופעל, כשמישהו לא, מרצה, לא מרוצה, בין אם זה במשפחה, בחברים, בטח ובטח בכיתת לימוד, והמרצה לוקח את החזית, זה אומר שאני אעבוד קשה מדי, שאני אהיה ב, ב... כמו שאתה אומר, הרבה פעמים אנחנו מגיעים לאובר נתינה, אני אפסיק להתרכז בכלל שמאוד מרוצים, ואני אראה רק את זה שלא מרוצה, כי זה ריקוד שאנחנו רוקדים. ואז מה קורה, דרך אגב? עכשיו, אני, אני הרבה פעמים אומרת שמרצה טוב, ואני... אני, את מכירה את זה. מכירה היטב, <laughs> אה, ככה מרצה משתקמת, אבל, אבל אני עושה להם פיאר מאוד טוב למרצים. כן. Okay. א', כי זה מנגנון שבעיניי הוא סופר על. כן. Okay. היכולת לסרוק חדר ולדעת, לא לאלפי את השנייה. <laughs> מי לא מרוצה, מי כן מרוצה, ומה כל אחד צריך, עוד הרבה פעמים לפני שהם יודעים בכלל. סופר על, רק הם מקבלים PR גרוע, המרצים. יש משהו ביכולת של המרצה לרצות שחדר יהיה בהרמוניה, שמחזיר אותנו חזרה לאיזה פצע ילדות, כאב עבר שאומר, או חייבים הרמוניה, או כולם, כולם צריכים להרגיש טוב. Eh, הרבה פעמים זה יושב על תחושת השייכות. כן, כן. אז זו מערכת הפעלה מאוד מאוד קדומה, אבל המנגנון הזה נועד, כמו שאתה אומר, כדי לש... בבסיס, במקור, נטול פרשנות, לדחוף אותי, לעשות את נו, הכי טוב שאני את יכול. המיטב. להשתפר, להסתכל מחדש כל פעם, להגיד, אוקיי, מה עוד צריך? מה עוד אפשרי? כשזה מגיע מסקרנות ומיצירתיות, כשהמרצה הזה יוצר שיתוף פעולה עם, עם חלקים כאלה, עם היצירתי והמחדש והמאסטר טיצ'ר, אז יוצא מוצר שהוא מופלא. Mm -hmm. כשאני מתחברת לזה למקומות שלוקחים אותי חזרה לפצע, וזה מתנהג אותו הדבר אם זה פצע פיזי או פצע רגשי. כשאני מחוברת לפצע שלי, אני נמצאת בהגנה, אני ריאקטיבית. <מת> ומהמקום הזה אין יצירתיות, יש רק מחזור של התנהגויות שאני מכירה. וכדי שמרצה שמ יהיה לו במה, ומרצה אוהב במה, אנחנו חייבים להקיף את עצמנו בלפחות לא מרוצה אחד. אז מי שמקשיב לנו ומכיר את מנגנון הריצוי, תשימו לב סביבכם, בטוח בחייכם בחרתם לרקוד ריקוד של מרצה ולא מרוצה עם מישהו קרוב בחייכם, שעוזר לחלק הזה שבכם מדי פעם לצאת לאור ולעשות את מה שהוא יודע, עד ליום שאני אומרת, רגע, זה באמת משרת אותי? זה באמת מאפשר לי להוציא את המיטב, או שאני ממחזרת משהו מהעבר שלי? ולמה שאלתי אותך מקודם, איך אתה מגדיר ריפוי, וההגדרה היא מהממת? יש משהו במעגלים האלה, אם אני רואה את כל המנגנון הזה, לא בתור טוב או רע, כן. אלא בתור עוד משהו שבי. כן. עוד יכולת, עוד הרגל, עוד דפוס, כן. עוד... כשהמרצה קופץ, כשאני לא מספיק, אני לא ראויה, אה, אה, לא מגיע לי, הם יצליחו ואני לא, כשכל הדברים האלה קופצים שוב, והם קופצים כל פעם מחדש, אם אני עוצרת את זה אני אומרת, שנייה, מה קרה פה? מה זה בא להזכיר לי? איך אני יכולה לנהל את הסיטואציה לא באוטומט, לא בחוסר איזון, הבסיסי שלי, אלא איך אני מגייסת פה איזשהו חלק שבי, שנותן לי עוד נק... לראות עוד נקודת מבט, mm -hmm. שנותן לי לנהל את זה בצורה אחרת, שנותן לי אה, אה, לנהל את, ה... את הכיתה אחרת, את עצמי אחרת, איזה תזכורת, ברגע כזה שיש מישהו לא מרוצה להגיד, איזה כיף, יש שם מישהו לא מרוצה. אני נושמת, זה בסדר גמור, עוד חלק, גם בי יש, חלק לא מרוצה. ולא קרה כלום. Mm -hmm. והנשימה הזאת מאפשרת לאיזשהו איזון אחר לקרות, mm -hmm. וזה כל פעם משכלל את עצמו. וכמו שאתה אומר, אנחנו לא אותם אנשים שהיינו לפני 20 שנים, או 10 שנים, או 3 שנים. כן. כל פעם זה מתרחב בעוד מעגל. של שקט, עוד כן. מעגל של דיוק, עוד מעגל של אוקיי, אז יש מישהו לא מרוצה בסביבה שלי, ואני יכולה לנשום, זה בסדר. ואני לא צריכה לעשות כלום, ואני יכולה אפילו לדבר ולהגיד, וואו, אתה לא מרוצה, וזה בדרך כלל נורא מפעיל אותי, אני רוצה שתדע, זה ממש מפעיל אותי, אבל הם, זה בסדר, ואולי נוכל למצוא יחד. איך, איך לדייק את התהליך עבורך. כן. אבל כשזה לא טוב או רע, <ש aja> וכשזה לא משהו שהוא לא בסדר בי, כן. <peacefully> אלא זה בחדר. אני פיתחתי מקום כזה כמטפל, לדעת, <remain> אתה חייב לטפח את זה במקום כמטפל, שלפעמים התלמידים שלך משליכים עליך את... את, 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 את התסכול שלהם או את מה שהם חיים איתו, אם אני מופעל ואני מתנהל מולם בתוך מקום מופעל, אז אני לא כל כך יכול לעזור להם, אבל אם אני במקום הזה, כמו שאת מתארת עכשיו דרך אגב, שאת מדברת, זה עושה לי כאילו איזו תחושה כזו של של הקלה כזאת בלב, שזה מאוד מאוד נעים דרך אגב. אז uh, אני יכול uh, לעזור להם. ממש. אני יכול לעזור להם, לראות את הדבר הזה, לראות את הדפוס הזה, לראות איך זה משתקף ממש. להם בתור החיים שלהם בעוד מקומות, ולעזור להם יותר, לרפאת את המקום, להביא ריפוי למקום הזה ולשחרר אותו. זה, זה מזכיר לי, אני, אני ככה, אמנם זה באנגלית, אבל אני מקפידה איפה שאני יכולה אמ�, לזרוע זרעים של איזה רעיון. המילה תגובה בעברית, יש לה שתי פרשנויות באנגלית. אני יכולה להיות ב-reaction, ואני יכולה להיות ב-responsibility. Uh -huh. וזה אותה תגובה, אבל זה משני מקומות שונים. כי כשאני בריאקציה, כשאני בתגובתיות... תגובה אוטומטית. אוטומטית. כשאני ב ב במקום הזה הדלקתי, okay. הדליק הזה שלי, okay. אני ממחזרת התנהגות. ואני כן. אגיב כל פעם מאותו מקום, אני אעשה כל פעם את אותו הדבר. אני אה, אה, אתפלא למה זה קורה לי, אבל אני אגיב כל פעם ואני אמגנט בדיוק את אותו הדבר. וממש מילימטר ליד, בתחנה הזאת שנקראת אחריות, responsibility, אני עוצרת רגע, אני מסתכלת לראות מה קרה, ואז אני בוחרת את התגובה שלי. כן. אני בוחרת ברמה יצירתית, אני בוחרת את מה נכון לי, את מה שמזין אותי, את מה שייתן אי, אי, מענה, וזה מאוד רלוונטי לגבי ריפוי על, כי זה לקחת אחריות. כן. זה להבין שאם אני רגילה, ועכשיו אני עושה היפוך, ואני אומרת, אם אני זאת שלא מרוצה, וההרגל שלי, התגובתיות שלי בכל סיטואציה להגיד, זה לא קרה לי, זה לא מצליח לי, הנה ידעתי. זה בגלל דן. דן עשה משהו לא בסדר, זה לא הצליח, אני לא אצלח, היא ידעתי. אוף, אני לא מרוצה. כן. וזה זה ממש ריאקשן. כן. לאנשים שאחד המנגנונים זה להיות לא מרוצים. כן. לקיחת האחריות אומרת, משהו פה לא עובד. איך בא לי להיות לא מרוצה? איך בא <laughs> לי לזרוק אחריות <laughs> על מישהו אחר? אבל... יש פה מקום, כן, להכלה הרגשית, כי בסופו של דבר אנחנו פועלים מתוך מקום רגשי, כי צף רגש בתוכנו, המערכת הלימבית מופעלת, ההיגיון פחות מופעל, זאת אומרת, החלק הרגשי בנו יותר מופעל, ואז הרציונל פחות מופעל, ואנחנו קצת מאבדים את ה-common sense, את ההיגיון שלנו, את ההיגיון הבריא שלנו, אז לפעמים מה שאת אומרת זה בעצם לקחת רגע אחד אחורה. לנשום שנייה, לתת לעצמי מקום לרגש הזה שאני מרגיש, לראות מה אני מרגיש לזה זה מקום, ואחרי שאני נותן מקום לרגש, איך, אפשר ממש. להתבונן על הדברים במקום ומתוך פרספקטיבה חדשה, ואחרת בוגרת יותר. ואם אנחנו מסתכלים על זה ברמה של דמויות, אז תארו לכם שבמצב כזה, ושוב, אנחנו בהקשר של ריפוי, אבל במקומות שהגוף שלי יצא מאיזון. במקומות שהרגש שלי יצא מאיזון, אני מוצפת מאיזשהו, כן. מאיזשהו אספקט. הרבה פעמים זה חוזר לילדים הפנימיים שלנו, לילדים הפגיעים, לילדים הרגישים, לילדים שמרגישים שלא רואים אותם ולא מבינים אותם, לילדים שמרגישים uh, כל ה... אני לבדים, אין שם אף אחד, אני לא יכול לסמוך על אף אחד, אני לא יכולה לסמוך על עצמי. Uh, כל המנגנוני עבר האלה, שמקפיצים תגובתיות שהיא מאוד דליקה. זאת אומרת, הרעיון של הדלקת, הדלקת הפנימית, האינפלמיישן הזה, הוא מאוד משמעותי, כי אנחנו במחזור תמידי של דברים, בלי לעצור, להסתכל, להגיד, אוקיי, יש שם איזה ילד פנימי שמרגיש שנטשו אותו. יש mm -hmm. שם ילד פנימי שמרגיש... שהוא לא שייך לשום דבר ואף אחד בעולם. וכשאני יוצרת ואני נותנת את תשומת הלב רגע לעצמי, לחוויה הזאת, לחלק הפנימי הזה, לעצב הזה, לייאוש, לא להיבהל ממנו, להגיד, אוקיי, okay, זה עוד חלק שבי. עוד רגש, עוד גוון, עוד מערכת הפעלה. אבל אם אני לרגע עם זה, ואני בודקת עם עצמי, okay, מה אני צריכה כרגע? כשאני מרגישה שמישהו לא מרוצה. זה הולך חזרה לאיזה ילד קטן שאומר, מישהו לא מרוצה, מה יהיה? עשיתי כן. משהו לא בסדר. כן. וזה הולך לכל מיני עשיתי טעות, עשיתי שגיאה, כן. משהו... אוי ויי. אוי ויי. והאוי ויי הזה מייצר המון כאב. כן. אבל כשאני עם הכאב הזה, ואני לעצמי אומרת, הכל בסדר. לא קרה כלום, ואני עם עצמי, רגע, ומה אני יכולה לגייס, הבוגר הזה שאתה מדבר עליו, איזה... כל, איזה חלק ואני יכול לגייס שיגיד, אנחנו בסדר, ואנחנו נמצא פתרון יצירתי, אנחנו ניתן, ניתן מענה אחר, אנחנו נחשוב על זה בצורה יצירתית, איזו הזדמנות כן. לגדול עוד, להתרחב עוד. להסביר, ללמד, להסביר. לפתח, לגמרי. <laughs> מהמם. אז תגידי, בואי ניקח את זה בסופו של דבר לרמה פרקטית. כי okay. קיבלנו כבר מלא כלים עד עכשיו, כן? Mm -hmm. רק לשמוע אותך מדברת, וכבר... אני למדתי פה מלא, וכבר גם שחררתי מלא. <laughs> כבר מרגיש הרבה יותר שלם עם עצמי, <laughs> וזה נהדר. <laughs> אבל אנשים מאוד אוהבים לפעמים שיש להם איזה כאילו... משהו כלי פרקטי. ערוז. משהו כן. פרקטי. כן. שימדש... שזה חלק, דרך אגב. כן. הדמות הפרקטית. הדמות הפרקטית. אומרת, מתי... זה לא שווה כלום אם זה לא פרקטי. כן. כן. זאת אומרת, אם יש איזה כמה שלבים, א', ב', ג', כי כן. אז... אני יכול לקחת את זה ואשכרה לעשות את זה. ברור. אז, אז אני נותנת ככה שני דברים קטנים. כן. הדבר הראשון, זאת שאלת הבסיס שאני מלמדת כל מי שמגיע אליי, והיא, מוכנים, מי אמר? Mm -hmm. כשאני שומעת משהו בראש שלי, כשאני מרגישה משהו, כשאני חושבת משהו, כשאני מאמינה לגמרי במשהו, והוא לא מיטיב, mm -hmm. והוא מכווץ, והוא מכאיב, והוא מייצר לי מעגלים של מצוקה בחיים, אני עוצרת ואני שואלת... מי אמר? מי אמר? כי כשאני מזהה שזה לא אני, רויטל, אומרת לעצמי שאני לוזרית, או אני אה, לא אצליח בחיים, ואני כישלון, ואני מאכזבת, ואני רעה, ואני שקרנית וכולי וכולי, אלא כל שבי. שהתרגל ללוות אותי ולהגיד לי בדיוק את זה לאורך כמה עשורים, כל אחד מתוך אלפי קולות שבי, אז אני יכולה להגיד, אוקיי, אני יכולה להאמין לזה, או לגייס משהו אחר. ועצם ההתגייסות הזאת, עצם ה"גם וגם", מייצר את האיזון או את ההרמוניה הזאת שאתה מדבר עליה בריפוי הפיזי. זאת אומרת, אם אני שומע בתוכי קול כזה של לא אין אינסיקוסי אצליח, למה בכלל תתאמץ, נע, עזוב אותך, לך, לך, לך תשב עם הטלפון על הספה, למה שתהיה לך לעשות דברים חדשים עכשיו ונועזים, גם ככה אתה תתאכזב בסוף. אני, ברגע שאני תופס את עצמי בקול בדיוק. כזה, זה, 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 רגע, זה הרגע בדיוק. הכי חשוב, לתפוס דיוק. את הקול הזה, לשמוע אותו רגע אחד. אה רגע, זה המחשבה שעברה לי עכשיו בראש, okay. רגע אחד. אני שואל את עצמי, רגע. מי אמר? למה מי אמר? בדיוק. <laughs> למה מי אמר? זה. זה. ואז אני יכול לתת לו את השם לחלק הזה. נכון. אה, זה המתאכזב, או שאנחנו קוראים לו שקרניקי. אה, זה שקרניקי אמר. אז, אז הוא, אתה יודע, מבחינתו הוא אומר לך את האמת. והוא כן. הוכיח את האמת הזאת המון המון כן, פעמים. כן, יש לך לפחות, כל דבר אנחנו נמצא. <laughs> <אנחנו> מגירה <laughs> כזאת <laughs> זה. אבל כן, והוא לא רוצה שעוד <laughs> פעם תתאכזף. כן. ואז אני אומרת, אוקיי, תודה. עכשיו יש מישהו בי שמאמין שזה יצליח, ולפעמים צריך לחכות כמה שניות, כי אנחנו לא מיומנים בקולות המיטביים שבנו. אנחנו לא כן. רגילים, כמו שאמרתי, לפרגן ולתמוך ולעוף על עצמנו, כן. אבל ראים. יש גם את השכונה הזאת, ואפשר לבקר בה, כן. אפשר להזמין מישהו משם ולהגיד, ברור שזה יצליח, כן. אבל כדאי לעשות 1, 2, 3, 4. כן. ו... להתחיל על זה? זה גייס את המצליחה, את זה... המצליח אולי, את הווינר? ממש, את הווינר, את המאמין, את המתלהב. לי יש באופן קבוע צ'ירלידרית פנימית. צ'ירלידרית, או oh, זה חשוב. אז, אז זה דבר אחד. הדבר השני זה לזכור ברמה סמנטית ועברית בהקשר הזה עם מקסימה. המילה אמון, והמילה אמונה mm -hmm. חולקות את אותו שורש, א', מ', נ'. והדברים שאני מאמינה בהם, הדברים שאני נותנת בהם אמון, זה דברים שהוכחתי לעצמי לאורך הרבה מאוד שנים, בהרבה מאוד סיטואציות, שוב, מכיוון שאני רגילה להיות מזוהה עם דמויות מוכרות, אז אני נותנת את האמונה שלי לדברים שהוכחתי. אבל יש מילה נוספת, מתעתעת קצת, שחולקת את אותו שורש, וזאת אמת. ונדמה לנו שדברים שאנחנו מאמינים בהם, ומוכיחים המון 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 פעמים, הם אמת. וברגע שאני שמה סימן שאלה, ואני אומרת, אוקיי, זה שאני מאמינה במשהו, אפילו זה שהוכחתי אותו עשרות, מאות אלפי פעמים לעצמי, לרגע לא אומר שהוא אמת. גם אני, לדעתי, גם אתה, חקרנו מכל מיני כיוונים מה זה אמת, איך מגיעים לאמת אבסולוטית של משהו, כמעט ואין. אתה מצאת הרבה אמיתות אוניברסליות, אבסולוטיות, מוחלטות? יש לי הרגשה שכן. הרבה? של כמה. של כמה. כן. מעט. שמעט, אבל שהן מאוד משמעותיות והן חולשות על הכול. עכשיו, כשזה משמעותי וחולש על הכל, היא מרחיבה גם מרחיבה האמת הזו. היא מרחיבה מאוד. אמת, אמת אמיתית אמיתית, אף פעם לא מכווצת. כן. ולכן כשאני מאמינה משהו, אומרת לעצמי שככה זה, ככה הם, ככה העולם, ככה המציאות, וזה מכווץ, זאת לא אמת. Mm -hmm. זאת אמונה שהוכחתי המון פעמים לעצמי, אני בוחרת להאמין בה, כי אני לא יודעת שיש עוד אופציה. אבל לשים סימן שאלה, mm -hmm. לזכור שלא כל דבר שאני מאמינה בו הוא אמת, נהפוך הוא, ולכן אני אמורה להתחיל לאמן את עצמי, לייצר איזה איזון אחר, לתת מקום לעוד קולות, עוד מחשבות, עוד רגשות, כאלה שתומכים בי, כאלה שמאמינים בי, מבפנים, שלי, כי הם שם, רק אנחנו לא רגילים לתת להם במה. מהמם. וואי, איזה מדהים, איזה... הרי בסופו של דבר אנחנו יכולים למצוא הוכחות לכל דבר. כל דבר. אנחנו יכולים למצוא הוכחות ללמה אנחנו כישלון לא מוחלט, אם נחפש, אם ננבור, אנחנו נמצא. וואו, ומה זה נמצא? ואנחנו יכולים למצוא הוכחות לכמה שאנחנו אמיצים, ולכמה שאנחנו יודעים להצליח, וכמה שיש בנו משאבים, וכמה שהיה... רג... בטוח בחיר של כולנו היו רגע... רגעים כאלה, שבהם ניצבנו בפני תהומות, ניצבנו בפני משברים. ועברנו אותם, צמחנו ואתה ממנ... יודע מה, אני אפילו לוקחת את זה ואני אומרת, ונגיד שאין. כן. נגיד שאין. נגיד שהמבקר הפנימי שלי כל כך קשוח, שכל דבר שאני מעלה אומר, זה לא נחשב. אולי ראינו את זה בסרט. מי אמר, אני מזכירה לכם, כן. מי אמר, שאני לא יכולה להחליט מפה ואילך, להוכיח משהו. כן. לבחור אמונה שאני רוצה להאמין בה, ולהתחיל להוכיח אותה. כל פעם קצת. אהה. חזק מאוד. אוה, זה פרק מדהים. רויטל, תודה רבה. לעונג, ממש. אני מרגיש ממש. הרבה יותר <laughs> טוב. <laughs> <laughs> איזה כיף, כל פעם תענוג אמיתי. עוד <laughs> איזה משפט לסיכום שאת רוצה להעביר למאזינים שלנו? <laughs> או לצופים? שאני חושבת שיש משהו מבורך, כמעט מקודש, ביכולת שלנו לרפא את עצמנו, וזה לא משנה באיזה רובד, בין אם זה הרובד הפיזי, הרגשי, המנטלי, הרוחני, הריפוי הזה אומר שאני אה, לוקחת אחריות על הכאב, אני לוקחת אחריות על ההרגלים שהביאו אותי עד לנקודה הזאת, אני מזהה מה יצר את המצב שאני רוצה עכשיו לשנות. ואני מעיזה לעשות משהו חדש, כן. משהו אחר, משהו שאני מאמינה ויודעת שנועד לטובתי, וזה זה משנה חיים, זה mm -hmm. משנה תודעה, ולח... וזה כל פעם עם הוכחות קטנות. Mm -hmm. אז, אז, אז לשים לב לפרטים הקטנים, לדקויות, לשינויים המילימטרים, ולתחזק אותם, כי בסופו של דבר... זה באמת מביא לריפוי מאוד מבורך. ואיך הם בידיים טובות, איזה כיף. אז מי שרוצה לקבל ממך עוד, יש לך משחק כסף הגדול? נכון, שממש עוד מעט אני פותחת עוד סבב, שזה באמת הזדמנות לבחון את האמונות, את הסיפורים שיש לנו, כולל החלקים, כולל הדמויות, סביב כסף. ואני גם עושה תהליכי עומק עם אנשים שרוצים ככה לעשות, לעשות ריפוי עמוק של הדברים האלה, כדי, כדי לצאת לחשיפה גדולה יותר, להשפעה גדולה יותר, לנוכחות גדולה יותר בעולם. אז באחד על אחד. באחד על אחד. מדהים. ועוד שאלה. כן. שאלת אותי מה זה לפי דעתי ריפוי. מה זה לפי דעתי ריפוי? אז ריפוי, זו מילה שאני מתייחסת אליה ככה באהבה רבה, מכיוון שאני באמת מתמקדת במקום הזה בבצעי עבר, וריפוי זה האומץ לחזור אחורה כדי לראות את הפצעים שיצרנו או שנוצרו בנו פעם מזמן, לתת להם את מלוא תשומת הלב. לאפשר להם לייצר את, ה, את הצלקת, והצלקת הזאת היא תזכורת אומץ בשבילי. כל פעם מחדש, כמו שיש לפעמים כאלה שכשמתחיל לרדת, להיות גשם באוויר, אז אנחנו מרגישים איזה עקצוץ, mm -hmm. או אני פותח עוד קורס ויש איזה לא מרוצה אחד, כן. אז חלק מהריפוי זה התזכורת שכל פעם מחדש יש לי עוד שכבת עומק. להתרחבות, עוד, שכבת, עוד, עוד שכבה של דברים לשחרר. זה בשבילי תהליך תמידי של לגלות עוד ועוד מהפוטנציאל, לשחרר את מה שלא רלוונטי לי, אבל לזכור כל הזמן, כמו הקדים האלה היפנים, שאנחנו, שמקשטים את, ה, את השברים בזהב. כן. אז יש משהו בלהתחיל לראות את הפצעים שלנו מעוכים, מהמילה איחוי בזהב, שזה הריפוי. זה לא שזה נעלם, אבל אני מכבדת מאוד כל צלקת וצלקת שככה הפכה אותי להיות מי שאני. מהמם, וואו. איזה הסבר ארוך. כן, החתיכת הגדרה לריפוי, אבל אני כל כך מתחבר לזה. אני אדייק אותה, אבל שאלה טובה. טוב רויטל, תודה רבה. תודה רבה תודה, תודה, רבה. תודה תודה זהו, עד לכאן הפרק של היום. אם אהבתם את הפרק, אל תשכחו לדרג את הפודקאסט באייטיונס, ספוטיפיי, גוגל פודקאסט, סאונד קלאוד, יוטיוב או בכל פלטפורמה אחרת שדרכה אתם מאזינים לנו כרגע. תוכלו למצוא באתר הפודקאסט, סלף היל. .co.il/פודקאסט את כל הכישורים הרלוונטיים לפרק הזה, שם גם תוכלו להירשם לפודקאסט ואנחנו נשלח לכם תזכורת בכל פעם שאנחנו מעלים פרק חדש. נרשמים באתר selfheal.co.il. אני מזמין אתכם לכתוב לי תגובות, מה אהבתם? את מי תרצו לשמוע בפרקים הבאים או כל הערה והערה אחרת שיש לכם? מוזמנים לשלוח לי ישירות למייל, דן. www.strudl selfheel.co.il או בפייסבוק שלי www.facebook.com/רפואת על. אם אהבתם את הפרק הזה, אל תשאירו את כל הטוב הזה רק לעצמכם. בטוח שיש לכם חברים שרוצים גם לרפא את עצמם. שתפו אותם ושתכו להם את הפרק הזה. ומילה אחרונה, אבל חשובה, אם קיבלתם השראה מהפודקאסט ואתם מרגישים יותר רווחה נפשית וגופנית, החלטתם שאתם רוצים לרפא את עצמכם או להוביל תהליכי ריפוי, ואתם רוצים ומוכנים לעשות את מה שצריך כדי לגרום לזה לקרות, אני מזמין אתכם לבדוק את תהליכי העומק וההכשרות המקצועיות שלנו באתר selfheel.co.il. אני דן לוסטיג, שמח שהאזנתם לפרק, ונשתמע בפרק הבא.